שלום לעיתונאי יצחק נחשוני. שלום. לך יש סיפור מאוד מעניין עם סבא שלך. סבא שלי, יחד עם כל המשפחה, נכחדו בשואה, השם יקום דמם. ולא נשאר לנו מהם כלום, לא תמונה, לא ספר. היה תלמיד חכם גדול מאוד, הייתה לו ישיבה בעיר גרוסוורדיין שבטרנסילבניה. לא נשאר כלום לאחר השואה. חוץ מאבי שיצא כעוד מוצל מאש, המשפחה כולה נכחדה, ועימה כל הרכוש הרוחני והגשמי. חיפשתי, תמיד חיפשתי, ולא מצאתי כלום. יום אחד כאשר למדתי בישיבת חברון בירושלים, איחרתי לתפילה. ואז כשמאחרים שם לתפילה הולכים לבית כנסת זכרו מוישה, מה שנקרא. מקום ידוע, מוכר. ובאתי ואני בסקרנותי, הרי כבר אז היו לי התכונות של עיתונאי. אני מסתכל באחד החדרים, אני רואה קבוצה של 20-30 איש זקנים, יושבים ולומדים את הדף היומי. התקרבתי קצת, הצצתי. ואז לגודל תדהמתי, אני רואה יהודי לומד מתוך ש"ס, שבו יש חותמת עם שם, עם השם של סבי. החותמת הייתה על הש"ס או? על הדף. על הדף, אותו דף יומי שלמדו באותו יום. על הדף שלמדו, הייתה שם חותמת. היה גם, בצד היו גם כל מיני ציונים והערות. ודברי תורה, מהסוג הזה. אבל חותמת, חותמת ברורה מאוד עם השם שלו, ולא היה השם כזה נוסף. אני כולי עמדתי נדהם, והחלטתי שאני מחכה לאחרי השיעור למרות הכל, ובינתיים אני מעכל את מה שאני רואה. ואז ניגשתי ליהודי הזה, אני שואל אותו, יש לך את כל הש"ס? אז הוא אומר לי, כן, יש לי את כל הש"ס הזה, ש"ס עם אור, ש"ס וילנה, משהו מהודר, יש לי את כל הש"ס, יש לי גם את שולחן ערוך. ושאלתי אותו, איך זה הגיע לידך? אז הוא אומר לי, בדרך כשעליתי לארץ, בבודפסט, שזה היה מרחק אדיר משם, קניתי את הש"ס הזה מגוי, והבאתי אותו איתי. הוא שואל אותי למה, הוא רואה שאני... אני אומר לו, כי זה של סבא שלי. איך אתה יודע שזה של סבא שלי? שלך? אז הוא אומר לי, הנה, יש כאן... אמרתי לו, הנה, יש כאן חותמת בדף שלמדתם. הוא מיד אמר לי, תשמע, אם תביא לי ש"ס אחר, מהודר, אני אתן את זה למשפחה. ואני סיפרתי לו, כמובן, שאין לנו שום דבר שנשאר ממנו. והדבר הזה יקר לנו מאוד, ודאי יקר, וטלפנתי לאבא שלי. איך באמת אבא הגיב לשורה... אמרתי לו, יש דבר כזה, ש"ס עם חותמת של סבא, הוא לא האמין. הוא פשוט לא האמין לי. הוא אמר לי, לך למקום הכי יקר, הכי מהודר שיש, תקנה לו ש"ס אחר, ותבדה את הש"ס הזה, שהוא מאוד יקר לנו. מה ההרגשה באמת של אבא שלך, בזמן שהוא רואה את ה... הוא לא הספיק לראות את זה הרבה זמן. אני הבאתי את הש"ס הזה איתי, והפלא הוא. ומאז כל פעם שאני מספר את הסיפור הזה, אני מצטמרר. לכל אורך הש"ס יש חידושי תורה וכל מיני ציונים. אין חותמת אלא באותו דף שלמדו באותו יום שאני איחרתי לתפילה והגעתי לשם וראיתי ומצאתי את הש"ס. הקדוש ברוך הוא סידר את העניינים שבדיוק באותו יום. זה פשוט לא יאמן, אני מצטמרר בעצמי מחדש, אין חותמת לכל אורך הש"ס. בדיעבד, יש על הקריחות, אני רואה שמות של תלמידים, אפילו ציונים לתלמידים. זה היה בזה יותר טוב, וזה היה בדברים אחרים פחות טוב. אגב, את הש"ס הוא עצמו קיבל מהחותן שלו, שגם הוא הוסיף לשם חידושי תורה. אבל אני לא הייתי מזהה את זה מעולם, לא עם כתב של סבי או זקני, בשום פנים ואופן לא הייתי יודע לזהות את זה, ולא הייתה שם חתימה על שום דבר מתוך הדברים האלה. בדיוק באותו דף. בדיוק באותו דף הייתה החותמת,
ששבה אלינו ונתנה לנו לפחות משהו מההמשך, אולי גם רמז, במה אנחנו אמירה, צריכים להיאחז. יש בזה אמירה מאוד גדולה, שמכל הרכוש שהיה לו, זה מה שנשאר, הרכוש הרוחני. הרכוש הרוחני, ובזה אנחנו צריכים בעצם להמשיך. אבל... יש בזה גם אמירה על, על ההנצחה, מפעל ההנצחה החרדי, שהוא יותר מתעסק בגבורת הרוח, בהדלקת נרות במחנות ההשמדה, ולא בגבורת הכוח. כי גבורת הרוח בציבור הזה, והוא היה חלק מאוד נכבד מתוך קדושי השואה, הייתה גם בתוך השואה חזקה מאוד. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו אחרי פסח, אז הסדרים שהם עשו במחבוא במחנות, כל הדברים האחרים, הנחת תפילין במחבוא, זה, הם לא שמו דגש כל כך על הגשמיות, כמו אפילו על הרוחניות גם בגשמיות. זאת אומרת, כשדיברו על אוכל, אז דיברו על כך שגנבו בשביל אחרים גם, או אם הצליחו. זאת אומרת, שמירת כשרות באותה. שמירת כשרות, כל מה שהיה ברוח, הם האמינו, בגלל שהם האמינו בזה, הם שמו על זה דגש הרבה יותר חזק, וזה מה שנתן להם את הכוחות, זה מה שגם נתן להם את הכוחות לקדש שם שמיים, כאשר הם עלו למשרפות עצמן. אבל הגבורה הזאת, היא באמת זו שבעצם הייתה צוואה, כנראה, אצל סבי, שהנה, זה יגיע לידי נכדו, לידי בנו, והם ימשיכו בדרך הזאת. הש"ס עד היום משמש אותנו, נמצא בידינו. יישר כוח, תודה רבה על הסיפור המרגש. הסיפור מרגש, ואני מקווה שהוא גם ינחיל את זיכרון השואה לאחרים.